גם ברגעים החשוכים ביותר, תמיד ידעתי למצוא את האור. וכך הגעתי גם לחשודה הבאה, דנה אינטרנשיונל, שביקשה להחליף למשהו נוח יותר, ואז אמרה, אני מודה, אני גנבתי את המילקי, אבל גם גבו לי אותו. ממקום מסתור שלפה דנה רמזים שהותיר הגנב מאחור. זכוכית מגדלת? מקטרת בלשים? מעניין. מי גנב לדנה את המילקי? מבצע מי גנב לי את המילקי? איספו 6 גביעי מילקי שטראוס, התקשרו לטלמילקי, זהו את הגנב ותיכנסו להגרלה של 100,000 שקלים מתנה.